שרה אהרוני, אני גם פעילה פמיניסטית בהרבה מאוד מעגלים, הרבה מאוד שנים, וגם חוקרת ומרצה בתוכנית לימודי מגדר באוניברסיטת בן גוריון. אני מאוד מאוד שמחה להיות כאן, אני הבנתי שאתם כולכן עיתונאיות ועיתונאים בכל מיני הקשרים, בכל מיני מקומות, או פעילים בתחום בתחומים שנוגעים לתקשורת. והכותרת של ההרצאה שלי, או של המפגש היום, היה שיח על קבוצות מודרות. אני היום לא רוצה לדבר על שיח, אני מצטערת, אני רוצה לדבר על חוק ועל נורמות ועל מדיניות. בשבילי המילה שיח היא לא מתאימה כדי, היא לא מספיקה, אז אני ברשותכם מבקשת לדבר טיפה על עובדות, על עובדות ולא על שיח, אוקיי? אז הסיפור שאני רוצה לספר לכם, העובדתי היום, הוא סיפור שמתחיל מזמן, אבל אנחנו ניכנס אליו בשנת 2000, שזה בדיוק לפני 20 שנה, ב-31 לאוקטובר, כלומר כמעט בדיוק לפני 20 שנה, כשמועצת הביטחון של האום מקבלת בפעם הראשונה בתולדותיה החלטה שעוסקת בנשים. זאת אומרת שמועצת הביטחון, שהיא הגוף החשוב ביותר של האום, שהוא גוף ביצועי, שההחלטות שלו יש להן משמעות די רצינית במשפט הבינלאומי, מעולם לא עסקה בנושאים שקשורים לנשים, והפעם הראשונה שזה קורה זה בשנת 2000, שזה מעל 50 שנה שהמועצה קיימת, וההחלטה הזו קוראים החלטה 1325, וזאת החלטה שלמעשה פותחת, מניחה על סדר היום של מועצת הביטחון, את מה שנקרא The Women, Peace and Security Agenda. זאת אומרת, ברגע שמועצת הביטחון קיבלה את ההחלטה הזו, היא שמה על השולחן שלה, של המועצה, את הנושא של נשים באזורי סכסוך, ואת הקשר בין, או השתתפות של נשים בתהליכי שלום. אם אפשר לעבור לשקופית הבאה, אני אשמח. מאז שנת 2000, מועצת הביטחון, במסגרת ה-W, קוראים לזה, הקיצור הוא WPS. אני מתנצלת מראש, המצגת שלי חלק ממנה באנגלית, אבל זה לא נראה לי ממש קריטי. אז מאז שנת 2000, מועצת הביטחון קיבלה 10 החלטות שכולן הן חלק מה-Women, Peace and Security Agenda. וההחלטות של מועצת הביטחון הן בעצם חלק מהמשפט הבינלאומי, זאת אומרת, זה לא סתם שיח, זה לא רק סימבולי, זה לא רק החלטות שיש להן משמעות של מודעות או יצירת שפה, אלה החלטות שבהקשרים מסוימים יש להן משמעות משפטית. זה אומר שמועצת הביטחון או הקהילה הבינלאומית יכולה ממש לדרוש ממדינות מסוימות לפעול בצורה מסוימת, היא יכולה להכריח כוחות צבאיים או משמרות שלום להיכנס כדי להתערב בסוגיות שנוגעות לנשים באזורי סכסוך, אוקיי? אז אנחנו מדברות כאן למעשה על התפתחות מאוד חשובה במשפט הבינלאומי, ויש כאן את הרשימה של ההחלטות, אתם רואים, לכל החלטה יש מספר, וליד זה בסוגריים כתובה השנה שבה התקבלה ההחלטה. אני אומר שיש שתי ההחלטות החשובות, הן החלטה 1325, ואז החלטה 1820 מ-2008. החלטה 1325 היא החלטה שעוסקת בצורה משמעותית מאוד בהשתתפות של נשים בתהליכי שלום, והחלטה 1820 היא החלטה שלמעשה עוסקת בפגיעות המיוחדת של נשים ונערות, ובעיקר בקשור לאלימות מבוססת מגדר ומלחמה וסכסוך, ואלימות מבוססת מגדר, הכוונה היא לסוגים שונים, אלימות מינית, עיקור כפוי, בדיקות גופניות, עינויים בתאי מעצר וכן הלאה, לא ארחיב, והכוונה היא לאלימות שהיא מכוונת כלפי אנשים בגלל המגדר שלהם, או בגלל הנטייה המינית שלהם, או בגלל ההזדהות המינית שלהם. זה לא רק כלפי נשים, זה יכול להיות גם כלפי גברים, או גם כלפי להט"בים, אבל זאת אלימות שהיא מכוונת באופן סיסטמטי נגד, או מתייחסת אל המיניות של אדם. זאת אומרת, למשל, עצירים בבתי הכלא בסוריה, שעוברים אלימות מינית מצד המשטר, אז הם בעצם גם עוברים עינויים פוליטיים, אבל אלה גם בעצם עינויים מיניים. ברור? אז, ואלה גם גברים. אז ההחלטה או החוקים הללו, במקרה הזה יכולים לחול על מצב כזה. עכשיו, ארבעת הנושאים המרכזיים, שכל ההחלטות האלה עוסקות בהם, הם הנושאים הבאים. הנושא, זה, לפעמים קוראים לזה the three P's, או ה-four P's, whatever. אז ה-P הראשון זה protection, כלומר הגנה,
הגנה לנשים באזורי סכסוך, אמרתי על זה כמה מילים. הפי השני זה participation ו-empowerment, כלומר, דרישה מכל המדינות החברות באום, או באום בעצם, מכל המדינות החברות, לדאוג לכך שנשים תהיינו שותפות בתהליכי שלום, ולא רק נשים כנציגות רשמיות בצוותי מסע ומתן, אלא גם נשים שהן בתוך תנועות אזרחיות, תנועות שלום. כלומר, באיזה מדינות חברות באום נדרשות להראות שהן עושות מאמצים לעודד השתתפות של נשים בתהליכי שלום, או בתהליכים של post-conflict, reconstruction, או בתמיכה בנשים בתוך סיוע חוץ. למשל, ניקח מדינה כמו שוודיה, שלכאורה לא מעורבת בעצמה בסכסוך, יש לה סיוע חוץ, יש לה כסף, שוודיה יש הרבה מאוד כסף שהיא נותנת כסיוע חוץ לכל מיני מדינות. אז למשל, מדינה כמו שוודיה יכולה לבוא ולהגיד, הנה תראו, אנחנו עומדים במחויבויות שלנו הבינלאומיות, טוב, כחברות בקהילה הבינלאומית, בזה שאנחנו נותנים סיוע כספי לכל מיני קבוצות נשים ב... לא יודעת, נגיד ליבריה, שהיא סתם דוגמה למדינה שנמצאת במצב של פוסט-קונפליקט, ואנחנו תומכות בנשים בהשתתפות הפוליטית שלהן, בהקמה של מוסדות של מדינה, או בעזרה לנשים אחרות וכן הלאה. כלומר, התמיכה יכולה להיות גם באמצעות סיוע חוץ. המרכיב השלישי זה מרכיב של prevention, זה מניעה של מלחמות, מניעה של אלימות, ובעצם בזה מדינות צריכות להראות שהן מתאמצות לא לייצר מלחמה, לא לעורר סכסוכים, וזה קשור, אני אגיד על זה משהו עוד מעט, איך זה קשור לנשים, אבל באופן כללי אנחנו יודעות שיציבות פוליטית שמתרחשת בתקופות או באזורים שיש בהם יותר שלום, היא למעשה טובה לנשים, אמפירית, היא פשוט טובה לנשים, נשים יש קצת יותר זכויות, יותר ביטחון, יותר עצמאות כלכלית, יותר אפשרויות בחיים כאשר יש תנאים של שלום, וההפך כאשר יש מלחמה. והעיקרון האחרון זה מושג חשוב מאוד שכדאי להכיר, וזה באנגלית אנחנו קוראים לזה mainstreaming או gender mainstreaming, ובעברית התרגום הוא התמאה של נקודת השקפה מגדרית, וזה איזשהו עיקרון שמועצת הביטחון מאמצת בתור ארגון, האום הוא ארגון מאוד גדול, והיא למעשה אומרת, אנחנו מחויבים להטמיע שיקולים שקשורים למגדר בתוך כל הפעולות שלנו בתור ארגון. זאת אומרת שאם מועצת הביטחון יש לה מנדט לכוח שמירת שלום, סתם, אתם יודעים, יש לנו בלבנון, יוניפיל זה כוח שמירת שלום של האום, אז לפי ההחלטות האלה, אז כוחות משמורות השלום חייבים לעבור קורסים, הכשרות, ולעמוד בכל מיני סטנדרטים, כדי להבטיח שיש רגישות גם לצרכים של נשים אזרחיות, גם לצרכים של נשים בתוך כוחות הביטחון, ובכלל שהם מבינים מה זה אומר השפעה מגדרית של מלחמה. אז אפשר לעבור לשקופית הבאה. כאן יש כמה ציטוטים, אני לא אלאה אתכם מתוך ההחלטה עצמה, אבל זאת החלטה מאוד מאוד ארוכה, והיא בעצם נשמעת ככה, the Security Council מכירה ב-important role of women in the prevention and resolution of conflicts, peace negotiations, peace building, peace keeping, humanitarian response, ו-in post-conflict reconstruction. כלומר, זה בעצם הלשון שההחלטות האלה מופיעות בהן, וזה כמובן, ככל שעוברים השנים, אז הגוף הזה, של הגוף המשפטי הזה, והגוף ידע הזה, הוא נהיה יותר ויותר מסובך, ויותר ויותר מורכב, ואחת הבעיות שלנו זה שבישראל אף אחד כמעט לא מכיר אותו, ובטח לא בדרגים המקצועיים, לא בצבא, לא כל כך במשרדי ממשלה, ואולי נדבר על זה אחר כך למה זה קרה. אפשר לעבור לשקופית הבאה. אז אם אנחנו נחשוב על כל ההחלטות האלה, כעל מה שאני קוראת נורמות, כלומר, נורמות בינלאומיות, כי זה קשה להגיד שיש לנו במערכת הגלובלית סוג של משפט, כמו משפט של מדינה. אנחנו לא באמת, באמת יכולות להסתכל על המשפט הבינלאומי, כמו שמסתכלים על משפטים מדינתיים, גם מבחינת הסמכות, גם מבחינת האפשרות של להטיל סנקציות ולאכוף. ולמעשה, המשפט הבינלאומי מבוסס על זה שמדינות רוצות לשתף פעולה
על זה שמדינות מאמינות ששיתופי פעולה הם טובים, והרבה פחות על, מאשר על סנקציות וכל מיני מקלות, מה שנקרא. אז אנחנו נגיד שה-Women, Peace and Security Agenda, כאילו החבילה הזו שנוצרה באמצעות העשר החלטות האלה, היא סוג של משטר מגדרי או מין נורמה מגדרית גדולה כזאת, זה כמו קופסה ענקית, שההיגיון שלה הוא בעצם כמו מעגל שאני מציירת אותו, תסתכלו על זה, כמו מעגל קסמים כזה, שאומר, ה-vulnerability, כלומר הפגיעות של נשים בזמן מלחמה או בפוסט-קונפליקט, היא יוצרת invisibility, היא יוצרת את, חוסר נראות, שקיפות, כן? כלומר, בגלל שנשים הן פגיעות, אז אין להן כוח, והרבה פעמים חוסר הכוח שלהן הופך אותן לשקופות, הן לא יכולות לדרוש כל מיני דברים, אין להן כוח פוליטי, אין להן כוח כלכלי, ובעצם הדבר הזה הוא מונע, הוא עוצר, הוא חוסם מהן לבוא ולהגיד, אנחנו רוצות את הסיום של המלחמה, או אנחנו רוצות שהדברים יעשו אחרת, או אנחנו חושבות שצריך להפסיק סוגים מסוימים של דיכוי ושל אלימות. ולכן, אם אנחנו נמשיך את המעגל, אז ההיגיון הזה אומר שאם אנחנו נגן על נשים, אז יכול להיות שאנחנו נעזור להן לשמור את הכוחות שלהן, כדי שהן תוכלנה להיות יותר שותפות בתהליכים פוליטיים, כדי שבאיזשהו אופן זה יעזור לצמצם ולמנוע את האלימות. אני יכולה אחרי זה להעביר לכם מקורות בערבית. יש לנו מקורות בערבית. זה יכול לצמצם את לצמצם אי שוויון מגדרי ולקדם שלום. אפשר להעביר את השקופית הבאה. אוקיי. אז עכשיו, ב-20 שנים האחרונות, נוצרו כל מיני רעיונות לאיך בעצם צריך ליישם את הסדרה של ההחלטות האלה. ושיטת היישום הנפוצה ביותר, זה מה שאני קוראת לו המודל המרחיב, שהתבססה ב-20 שנים האחרונות, נקראת National Action Plans. זה NAP, National Action Plan, וב-20 שנים האחרונות, 80 מדינות בעולם, ומדינות משמעותיות, למעשה יישמו את החלטה 1325 וההחלטות הנלוות באמצעות תוכניות פעולה ממשלתיות, לאומיות. כלומר, אותן מדינות יצרו סוג של תוכנית שעוסקת כל מדינה בנושאים שנוגעים לה, והנושאים האלה הם כוללים למשל סוגיות שנוגעות לחינוך ועלת מודעות, כל מיני תקציבים, בין אם סיוע חוץ, בין אם זה תקציבים פנימיים, רפורמות מוסדיות מסוגים שונים, נגיד של הצבא, של המשטרה, של משרד החוץ, של משרדי ביטחון, כל מיני חוקים ויצירה של רגולציות ומדידה של השתתפות, מעקב אחרי למשל השתתפות של נשים בכל מיני תפקידים, וגם על ידי פיקוח ושיפוט על סוגיות שקשורות למגדר וסכסוכים לאומיים ובינלאומיים. אם אפשר לעבור לשקופית הבאה, אנחנו נראה פחות או יותר איך זה נראה. זו השקופית שמראה לנו את התהליך מאז 2000, ואפשר לומר 6 בערך, כשה-NAPS, הקיצור זה NAPS, אז National Action Plans מתחילות לתפוס מין תאוצה, מאז 2006, זה 6 שנים אחרי ההחלטה. אתם יכולות לראות לפי הדגלים את המגמה הזאת, זה כמו גלים כאלה. אפשר לראות שב-2010 הרבה מאוד מדינות הצטרפו, וגם ב-2017, וחלק מהמדינות כבר עשו יותר מתוכנית פעולה אחת, כי לפעמים תוכנית פעולה נראית, נגיד, לפעמים תוכנית פעולה היא יכולה להיות רק ל5 שנים, ואז מסיימת, ואפשר לעשות תוכנית פעולה חדשה. בדרך כלל התוכניות האלה יש תקציבים, ויש להם מדדים, וממש ממש ממש אפשר לבדוק אם הן מיושמות או לא. ועכשיו נראה לכם עוד שקופית, כדי שתבינו מה בעצם קורה באזור שלנו. יש אתר אינטרנט מאוד מאוד יפה, זה פרויקט שנקרא W, זה פרויקט שנעשה בשיתוף פעולה של אוניברסיטת סידני ואדינבורו, וגם
לא, במונש, סידני ואדינבורו, והם בעצם לקחו את כל התוכניות פעולה, את כל הנאפס האלה מכל העולם, הכניסו את זה לתוך דאטה סט, ויש באתר אפשר ממש לראות במה עוסקות התוכניות, איזה סוגים של דברים יש בהם. אבל אני רוצה להראות לכם דווקא משהו שהוצאתי היום מהדאטה סט, רק תסתכלו איך, כשרק מסתכלים על הרפות אזוריות, אז אנחנו בעצם רואות את ההבדל העצום בין מה שקרה במידל איסט, שזה האזור שלנו, למה שקרה באירופה. כל הרשימת מדינות הזאת שאתם רואות ושאתם רואות על המפה, הן מדינות שלמעשה עשו לפחות national action plan אחד ב-16 שנים אחרונות, 15 שנים אחרונות, כדי ליישם את ה-Women, Peace and Security Agenda. כל המדינות האלה, אתם רואות שיש כאן ממש מגוון, חוץ מהונגריה ואולי סלובקיה, כמעט כל מדינות אירופה התמודדו בצורה או אחרת, כזאת או אחרת, עם ההחלטות של מועצת הביטחון. והם הקימו ויצרו תוכניות פעולה לאומיות. במזרח התיכון, רק שתי מדינות כתבו תוכניות פעולה לאומיות. עיראק ב-2014 וירדן ב-2017. עכשיו, עיראק זה לא מפתיע אותנו בגלל שהרבה מאוד מהדברים שמתרחשים בעיראק הם תוצאה של המעורבות של נאטו ומדינות זרות בכלל, בבנייה המחודשת של עיראק, יש הרבה מאוד תורמים, סוכנויות בינלאומיות. זה לא מפתיע אותי שיש לעיראק National Action Plan. אבל זהו, כלומר, אף מדינה אחרת באזור אין לה National Action Plan, וגם לישראל אין National Action Plan. לפלסטין יש. לפלסטין לא ממש, הם עדיין לא, אני לא חושבת שיש להם נשק, הם אולי מדברים על זה. אוקיי, אז בקיצור, אנחנו רואים שמדינת ישראל באופן כללי מאוד מתאימה לאזור, ואין איזה משהו חריג בהתנהגות של ישראל, ישראל היא לא חלק מאירופה, היא לא מתנהגת כמו אירופה, היא לא לוקחת לעצמה את הדגל הזה של שוויון מגדרי, גם אפילו לא ברמה ברמה הצהרתית. אז מה כן קורה בישראל? יש לי כמה דקות, אפשר לעבור הלאה. בישראל יש לנו מודל מצמצם, שבעצם לוקח bits and pieces, כל מיני חלקים קטנים מההחלטה הזו, ועושה איתה מה שהוא רוצים בערך. בשנת 2005 עבר תיקון לחוק שיווי זכויות האישה, שהוא תיקון מאוד חשוב, כדאי לדעת שהוא קיים, והתיקון הזה למעשה קובע שבכל ועדה ציבורית או צוות ממשלתי יהיה ביטוי הולם בנסיבות העניין לייצוג של נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה. עכשיו, המילה צוות, המילה צוות כאן, בתוך החוק, הפירוש שלה הוא, שזה ועדה או גוף אחר, ושימו לב, שהוקם לשם עיצוב מדיניות לאומית, בכל נושא, לרבות נושאי חוץ וביטחון, או לשם מניעה, ניהול או פתרון של סכסוך מדיני או בינלאומי, לרבות ניהול משא ומתן, ובכלל זה לקראת חתימה על הסכם ביניים או על חוזה שלום. לפי החוק הזה, בצוות שעסק למשל בניסוח של הסכמי העקרונות מול איחוד האמירויות ובחריין אתמול, היו אמורות להיות נשים, נכון? כלומר, החוק של מדינת ישראל קובע שהיו אמורות להיות שם נשים. בואו נעבור הלאה, מה קורה בפועל. בשנים שאחרי שעברה החקיקה הזו, אנחנו ראינו איזשהם שינויים, למשל באנפוליס, שהיו את הדיונים הרציניים האחרונים מול הפלסטינים ב-2007-2008, באמת נעשו, עמדה בראשם השרה ציפי לבני, שהיא הייתה אישה הכי בכירה שניהלה משא ומתן מדיני בעשורים האחרונים, אבל אף אחד לא זוכר את זה, כלומר איכשהו, הדבר הזה נעלם ונשכח, לא מדברים על זה, לא יודעים את זה, אבל זה קרה. מעבר לזה, בסדרה של עתירות לבג"ץ, זה כתוב, אתם רואים שזה כתוב, בעצם בהובלה של איתך מעכי, שהוא ארגון פמיניסטי שלקח על עצמו באמת לנסות ולהפוך את החוק הזה מחוק לפרקטיקה, אז באמת נעשו ניסיונות לחייב את המדינה להכליל נשים בוועדות ציבוריות, ובאמת ועדות כמו ועדת גולדברג, ועדה לאיחוד ערים רמלה לוד, ועדות נוספות, התקבלו פסקי דין מאוד חשובים, שמהם נגזרו תקנות שהיום הן כן משמשות כל מיני משרדים ממשלתיים, כדי להבין איך להכניס נשים. כאמור, זה לא בהכרח עוזר בהסכמי שלום, אבל זה עזר במקומות אחרים. בין השנים 2009 ל-2014 ראינו איזושהי מגמת עלייה במינוי של נשים בוועדות ציבוריות,
אבל ב-2014 בדוח מבקר המדינה עדיין נקבע שיש תת ייצוג של נשים בעיקר במוקדים של קבלת החלטות ביטחוניות, שבהם נשים רק יהודיות ילידות הארץ ומשכילות, כמובן, הן 20% מבעלי התפקידים. כלומר, גם כאשר אנחנו רואות שנשים מגיעות 20%, מדובר על נשים שהן בעצם הנשים הכי הכי משכילות והכי פריבילגיות והכי מהקבוצה שיש לה את הכי הרבה אפשרויות, יכולות או הכרה. נעבור הלאה. בשנת 2014, ממשלת ישראל קיבלה החלטה, מספר 2331 בדצמבר, שהכותרת של ההחלטה זה קידום שוויון מגדרי והטמעת חשיבה מגדרית, ובתוכה יש סעיף 6 שמעולם לא יושם, ספוילר, והסעיף הזה בעצם אומר שהממשלה מבקשת להטיל על מנהלת הרשות לקידום מעמד האישה, להקים מה שנקרא צוות בין משרדי. והצוות הזה אמור לגבש תוכנית פעולה כוללת לקידום שוויון מגדרי, National Action Plan, מה שהראיתי לכם קודם. ובעיקרון, ה-National Action Plan הזו הייתה אמורה לעסוק בהטמעה של חשיבה המגדרית בקבלת החלטות, במתן הזדמנויות שוות לנשים בתחומי החיים, בחיזוק הביטחון של נשים והגנה עליהן, בייצוג נשים במגוון קבוצות האוכלוסייה, וכן הלאה, והיא הייתה אמורה להיות מובאת לאישור הממשלה תוך 180 יום. התוכנית הזו מעולם לא נכתבה, הוועדה הזו כנראה נפגישה, אנחנו באמצע המחקר מנסות להבין האם הוועדה הזו נפגישה, וכנראה שהיא מעולם לא ממש נפגישה, אין הפרוטוקולים ואין שום תיעוד, ואני חייבת להגיד שבאותם שנים היו לפחות עוד 3 או 4 ועדות שהוקמו מתוקף החלטות ממשלה שנוגעות לנשים, וכולן התנהלו בצורה תקינה, היה להם כתב מינוי, היו להם ישיבות, הם הגישו דוחות, אני מדברת על ועדות כמו הוועדה לבחינת מצב של נשים בשלטון המקומי, ועדת הפוליגמיה של איילת שקד, ועדת אווה מג'י בוז' לבדיקה של הטרדות מיניות, היו עוד כמה ועדות שהתכנסו בצורה מסודרת לחלוטין ופעלו. ההחלטה הזאת לא יושמה, ואנחנו לא יודעות למה. אם אני רוצה להגיד מה ראינו בעצם ב-20 שנים האלה, אז אנחנו ראינו שיש איזושהי דינמיקה שבה יש ניסיון מלמטה למעלה, וגם מלמעלה למאמצע, לגרום למדינה להבין שיש כאן משהו אמיתי ורציני וחשוב. ובכל 20 השנים האלה ראינו שארגוני נשים מקומיים, של ארגונים פמיניסטיים וארגוני נשים, וגם בשיתוף פעולה עם ארגונים בינלאומיים, הן היו השחקניות הכי מרכזיות בניסיון לדחוף שיכירו בישראל את הנורמות האלה. כי אנחנו לא אירופה, נכון? ואנחנו גם לא עיראק. זאת אומרת, אין לנו כאן את האום שיושב לנו על הצוואר ואומר, אתם חייבים להכניס נשים, ואנחנו לא מדינות אירופה, שזה חשוב לנו מאוד, הערכים של שוויון מגדרי. אז מה לעשות? המדינה לא מתעניינת בזה. אז מי שניסו כל הזמן לדחוף את הדברים האלה, היו ארגוני נשים מקומיים, ולכן היחסים בין אותם ארגונים לבין המדינה, הם כל הזמן עיצבו את האופן שהמדינה הבינה את הנורמות האלה. וכאשר המדינה רואה בארגוני חברה אזרחית סוג של אויב, נכון, כבר אנחנו רואות עלייה של ממשלות ימניות מאוד ושמרניות מאוד שחשניות ובארגוני נשים, אז זאת אולי אחת הסיבות לכך שהמדינה בעצם החליטה שהיא לא מתעניינת בדברים האלה. מעבר לזה יש לנו סכסוך אזורי, והסכסוך הזה הוא מאוד מאוד חשוב בשביל להבין את האופן שהמדינה, מדינת ישראל מגיבה אל הנורמות האלה. צהל לא מעוניין, או מעוניין לבחור באופן מאוד סלקטיבי כל מיני רעיונות שקשורים לנורמות שקשורות למלחמה ושלום. גם נאטו מתייחסת בצורה חשדנית, מדינות כאילו נאטו ובצבאו של נאטו לחלק מהמרכיבים של ההחלטה. ולמרות שמדינת ישראל היא כוח כובש והיא בקשר עם אזרחים כל הזמן, ואפשר היה לחשוב שדווקא הדבר הזה היה צריך להיות מאוד מאוד קוהרנטי וברור ביחסים בין הצבא לאוכלוסייה הפלסטינית, צהל מסרב לעסוק באופן מפורש בהחלטה הזאת. אבל הדבר האחרון שראינו זה שהתערבות של בתי המשפט כן מצליחה איכשהו למתן את כל הפערים. כלומר, עד היום בתי המשפט כן היו איזשהו סעד וניסו לתת פרשנויות להחלטות האלה, כאמור, בצורה לא מספקת. אם אני אחזור ככה על השיח, אז אני אומר, מדיניות בעיניי היא דבר אמיתי. כלומר, אני חושבת שמדיניות היא צריכה, מדיניות צריכה להיות
משהו שקוף ואמיתי, וכאשר יש חוק, והחוק קובע שהממשלה צריכה לפעול בצורה מסוימת, אז אני חושבת שאנחנו צריכים לשאול מתי זה קורה ומתי זה לא קורה, נכון? למה זה לא קורה ומה עושים שזה לא קורה? אני רוצה להראות לכם, אני מראה לכם את הצילום הזה מאתמול, שני הצילומים האלה מאתמול או מהימים האחרונים, שמלמדים אותנו איך השיח, נכון? הוא בעצם לכאורה מעצב את הדמיון הקולקטיבי הרבה יותר מאשר החוק. ואני רוצה להשאיר את זה כשאלה פתוחה, כי אני לא הייתי רוצה לוותר כל כך מהר על המוסדות הפורמליים, בטח לא, גם לא הבינלאומיים וגם לא המדינתיים. מה שראינו בבית הלבן זה לכאורה ארבעה גברים או חמישה גברים שחותמים על הסכמים שהם, אנחנו נקרא להם הצהרת עקרונות, הם לא הסכמי שלום מלאים. הסכמי השלום המלאים יגיעו בעוד שנה בערך, אחרי שיגמרו לדון עליהם, עם כל הסעיפים שלהם. אז אלה רק הצהרת עקרונות, אבל היה רשימה של תודות שנמסרה בנאום של טראמפ, כל התודות היו תודות לגברים, כל מי שהיו מעורבים בניסוח ובכתיבה של ההסכמים הללו, אז כמה שאנחנו יודעות הם גברים, והדבר הזה נעשה בצורה מאוד מאוד סודית, מאוד חשאית, בלי שום השתתפות ופיקוח, גם לא של מוסדות וגם לא משהו הרבה יותר עממי, ובעיניי יש קשר בין הדברים הללו. ואם אתם רוצים לראות איפה נשים כן נכנסות, אז בואו נראה לכם שבשבוע האחרון טיסו צוות של צלמים ודוגמניות מישראל לדובאי. הדוגמניות הללו הצטלמו לקמפיין של הלבשה תחתונה, שזה תחתונים, פיג'מות וכן הלאה. ואז בחלק מה... ולכן אתם רואות, הן לובשות פיג'מות. מי שמחזיקה את דגל ישראל זו דוגמנית בשם מאי, ומי שמחזיקה את דגל האיחוד האמירויות זאת אנסטסיה, שהיא דוגמנית שכמובן היא לא בהכרח ילידית, נכון? כי נשים אולי מדובאי, אני לא יודעת אם הן יכולות לדגמן הלבשה תחתונה. אז אנסטסיה ומאי מחזיקות את הדגלים, ובתוך כדי הצילומים תראו איזה יופי הן מדגמנות לנו. מה זה אומר שלום? אז אני חושבת שזה לא מקרי, שזאת חלוקת העבודה, נכון? כי יש לנו פה חלוקת עבודה בין גברים לנשים, אנחנו רואות מי צריכות לעשות מורל ומי צריכים לקבל החלטות, מי לובשות פיג'מות, מי לובשות חליפות, מי בלבשת תחתונה, מי נמצא בבית הלבן, בעיניי זה לא מקרי, ואני חושבת שאין לנו שום דרך אחרת להתמודד עם זה, אלא להמשיך ולדרוש שהציבור יבין ויכיר גם את החוק הישראלי, גם את החוק הבינלאומי, גם את מה שקורה באירופה ובעולם כולו ב-20 שנים האחרונות. וזהו, אני שמחה שיצא לי לדבר איתכם, ואני מאוד מקווה שמשהו מזה אולי ייכנס לתוך התקווה שלכם והמחשבה שלכם בעתיד. תודה.